אנחנו נדבר היום בעזרת השם כרגלנו דברים הקשורים לכשרות. היום כותרת השיעור תהיה מזמינים חופשה. מזמינים חופשה, כדאי לברר לפני שמזמינים חופשה. רבי שמעון, יש אנשים שהחופשה שלהם זה פה בבית הכנסת מוסיוף. יש הרבה אנשים, לא רוצה לומר לצערנו, שכבר מתחילים להכין את ימות החופש, ימי החופשה בימות הקיץ, ורוצים לצאת עם המשפחה לבית מלון בארץ או בחול. אני לא מדבר על הפן ההלכתי לצאת לחוץ לארץ, אני רוצה לדבר רק על הפן הכשרותי. יש למעשה שני סוגי יציאות לחופשה. יש יציאה לחופשה בצורה מאורגנת, חרדים, דתיים, כל כיוצא בזה, בהשגחת רב מסוים, ויש חופשה שאדם עושה לעצמו בצורה פרטית, מתקשר לבית המלון וסוחר חדר, מקום וכו'. צריך לדעת, בתי מלון פה בישראל שהם מהדרין, אין הרבה כאלה, מהדרין כל השנה, על זה אני מדבר, בדרך כלל המצב הוא טוב, אבל תמיד עצה טובה, אני אומר לכם, אני אדבר על הנושא הזה כי התחילו מלא שאלות, כמו בכל שנה, רב, כשרות של רב פלוני על מלון כזה וכזה אפשר, רב בלמוני, כל מיני שמות של רבנים שלא שמעתם אוזן, ורוצים אנשים לסגור חופשות. אז בואו, החלטתי לעשות קצת סדר בנושא. בית מלון שהוא מהדרין כל השנה, אני חוזר ואומר, אין הרבה כאלה, בדרך כלל המצב הוא טוב. אבל עצה טובה לדבר עם המשגיח, תודה רבה, יעבדו חמי. לדבר עם המשגיח לפני שאתה סוגר את החופשה. בשביל מה? שמשמור אותך. ישנם רבנויות וכשרויות מהדרין שנותנים מהדרין, אבל למשל על עופות שהם רבנות מהדרין ולא עופות בדת. אם זה עונה לך על הקריטריונים, בסדר גמור. לשאול את המשגיח מה כשרות הבשרים והעופות. רצוי. למה? כמו שאמרנו. לשאול אותו על נושא של הירקות השנה, שנת שמיטה. אבל זה מהדרין, מה יש לי לשאול אותו? יש גם מקומות שמהדרין, ידוע לי לפחות על מקום אחד שהם מקילים ביתר מחירה, ואם אתה מחמיר אז תחמיר, אם אתה מקל הכל טוב. לגבי בתי מלון בישראל, רבנות רגילה, הוא הולך בצורה פרטית, שלום, מתקשר לבית המלון, לא איזה קבוצה שסגרו עבורם את הבית מלון. מתקשר סתם למלון, והוא רוצה לסגור חופשה כמה ימים בבית המלון. מה הכשרות של המלון? רבנות רגילה, האם אפשר או לא? כאן זה לא המלצה, חובה. להתקשר למשגיח לפני שאתה סוגר, ואני אומר לפני שאתה סוגר, רע עליי המעשה, אנשים ונשים מתקשרים אליי מתוך בית המלון. ומה אי אפשר, מה אי אפשר? זה כל כך לא מתאים לאדם שמכבד את עצמו. אדם שמכבד את עצמו כאורח חיים דתי, אתה לא יכול מהמלון להתקשר, כמו שביררת מה העלות של החדרים והאם יש א', ב', ג', קודם כל תברר את הכשרות. יש כאלה בכלל, בחוץ לארץ, אבל הרב אני פה, אתה פה חזק וברוך, תסתדר אם תאכל מה שבישלת. ולכן, בתי מלון בישראל כשרות רבנות רגילה, שלא סוגרים קבוצה את המלון, חובה לשוחח עם המשגיח. מאיפה יהיה לי את הטלפון? אני מרים טלפון לקבלה ומציג את עצמי, שלום, אני רוצה בבקשה את הטלפון של המשגיח, לפני שאני סוגר, הם ייתנו לכם. אתה שואל את המשגיח, שאלה ראשונה, מה כשרות הבשרים, הבשר והעופות? אם זה עונה לך על הדרישות, מצוין. שאלה שנייה, מה קורה בישולי גויים? לדעת מרן, אני אומר לכם, בדרך כלל, הבישולי גויים לדעת הרמה בלבד, בדרך כלל העופות רבנות מהדרין, בדרך כלל הבשר הרבה פעמים לא חלק אפילו. עוד שאלה שנתווספה השנה, האם שמיטה לחומרה בירקות?
ועוד שאלה שחייבת להישאל, מה כשרות הגבינות בארוחת הבוקר? ישנם גבירות באבקת חלב נוכרי. זה לגבי בית מלון בישראל ברבנות כשרות, רבנות רגילה, שאתה הולך בצורה פרטית. מה קורה בית מלון שאני הולך בצורה מאורגנת, בכשרות רב פלוני ורב אלמוני? מה לעשות? אני יכול לסמוך? הם לא מכירים את הרב הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פה אני ממליץ לא להתקשר לרב. יגידו לכם, הסוכן נסיעות יאמר, הנה, קחו את הטלפון של הרב ותדברו איתו. לא, אני לא רוצה את זה. אני מעדיף, תבקשו את הטלפון של המשגיח שיהיה נוכח במלון בזמן החופשה. הרב הרבה פעמים יושב בביתו, כמאמר הפסוק, אשרי יושבי ביתך, ומצודתו פרוסה מהצפון ועד הדרום. לא, את המשגיח שיהיה נוכח בזמן השהייה שלכם במלון. אותו תשאלו, האם אתה משגיח צמוד כבודו? או שמדי פעם אתה קופץ לבריכה? האם אתה משגיח צמוד? מה כשרות הבשרים? שאלה שנייה, שמיטה, ואם הוא משגיח לבד בבית מלון, אני אומר לכם עכשיו, בלי לשמוע את התשובות שלו, ברכה לבטלה. לא שווה. למה לא? כי משגיח אחד לא יכול להיות על מלון שלם מבוקר עד ערב. אז הוא לא צמוד, אוקיי. אם הוא לא צמוד, אז שיגיד שהוא לא צמוד. אני אומר, לפני שאתם סוגרים את החופשה בכשרות רב, כל הכבוד, תבררו את הדברים האלה ותשאלו רב, האם באמת מה שהוא אמר, האם זה עונה לנו להלכה או לא. כל זה כשרויות פה בישראל. מה קורה כשרות בחוץ לארץ? בתי מלון בחוץ לארץ, בכשרות רב פלוני, היום לצערנו הרב גם בעיתונים החרדים, דמיטקרי חרדים, אתם רואים חופשות בגיאורגיה, חופשות ביוון, מה שלא היה פעם, דובאי. השם מי יתיר לצאת לחול? אני לא רוצה לגעת בשאלה הזאת, אבל אם אתה רוצה ללכת לבית מלון בערי האלפים, כן, הרב שמעון, אתה רוצה, אתה לא יוצא לחופשה, הרב שמעון? רוצים? הוא לא יוצא מהבוחרים, הוא עושה בשכל. אמרו לי בשם הרב מוצפי, שהוא אמר, אתם רואים את רבי שמעון פה בעולם הזה, השם יאריך ימיו בטוב ושנותיו בנעימים, אבל לעולם הבא, מרוב שהוא כבר יהיה, אנחנו לא נוכל לראות אותו. ככה בשמו של הרב מוצפי. כן. בכל אופן, בתי מלון בחול. חברים, בתי מלון בחוץ לארץ בכשרות רב פלוני. האם, שאלה ראשונה שצריך לשאול, בית מלון ביוון, אני סתם נוקט. האם המטבח כשר במהלך השנה? חברים, תשנו רגע את הסטטוס. כשאתם באים לבית מלון בחול, שם זה אוכלי נבלות וטרפות. אז שם כולם שורצים גויים. בדרך כלל הבעלים לא יהודי. ככה שאין לנו ספק ספקה בבישולי גויים. לשאול את המשגיח שם, האם המטבח כשר כל השנה? יש כמה כאלה. אם הוא אומר לכם לא, תיפרדו ממנו יפה ותנתקו את הטלפון. למה? כי להכשיר בית מלון שמאכיל נבלות וטרפות במהלך השנה זה חמור מאוד. בשום אופן לא. זה קשה מאוד להצליח בדבר הזה. אבל אם המטבח כשר במהלך השנה, מה שקשה לי להאמין, או שיש להם מטבח נפרד שהוא סגור כל השנה והוא נפתח רק בקיץ, זה יכול להיות. שאלה ראשונה, לשאול אותו מה כשרות של הבשרים. הרי מדובר פה ביהודי, מדובר באירופה. מאיפה הם מביאים את העופות? מאיפה הם מביאים את הבשרים? כמה משגיחים יהיו בזמן השהייה במלון, אתה שואל אותו. ואתה אומר לו, אדוני, הכל מוקלט ואני רושם הכל, שאם אני בא ובסוף רואה
משגיח עם בגד ים, זה גם כזה דבר אנשים ראו. חברים, לשאול אותו מה הבישול, האם הבישול הוא לדעת מרן, ועוד הפעם מה הגבינות, ועוד הפעם הקשרות הבשרים, והירק, הירקות, האם הם גידול מיוחד למניעת חרקים. אני אומר לכם את האמת. ליבי נוקפי לגבי כל החופשות בחוץ לארץ. מה שכן, אם אתה כבר רוצה לטוס לחול, מאוד מאוד, למה? כי זה חלק, איך אומרים, מהטרנד, אנשים נוסעים. אם אתה שוכר דירה, הרבה יותר קל. הרבה יותר קל. ולמה? כשאתה שוכר דירה בחוץ לארץ, יש לך פיקוח על האוכל. אתה יכול, יש לך שליטה מלאה מה אתה אוכל, איפה אתה קונה, מי מבשל. דבר היחיד שצריך להקפיד זה הכשרת כלים. הכשרת כלים במטבח, גם אם בישלו בו נבלות וטרפות, זה לא סוף העולם. זה בסדר, זה נתון להכשרה. יש אפשרות, אולי נדבר על זה בהמשך, זה פשוט. זה בסדר, אבל ברגע שאתה מגיע למלון, שעוד בחוץ לארץ, ששם בדרך כלל גם אוכלים נבלות וטרפות, מי ערב לך? האם המשגיח יש לו את המפתחות של כל המקפיא, המקררים, של התנורים שלו בישלו? צריך עינה פקיחה גדולה, ולכן עדיף את הדירה בחוץ לארץ. בארץ ישראל, אם אתה לא סומך והכשרות לא מציעה בבתי מלון, אני הייתי ממליץ, אתה רוצה לצאת עם המשפחה, צימר. בצימר גם כן. יש לי הכשרת כלים במקום, כי אני לא יודע מי היה לפניי, מה השתמשו בכלים, אבל יש לך שליטה מלאה מה אתה קונה, מה אתה אוכל. ודרך אגב, אני רוצה לומר מילה אחת, שלא יגידו שאני נותן דלגיטימציה לכל הנושא הזה של החופשות. ברגע שנוסעים לבית מלון, בית מלון לא סגור לציבור הדתי חרדי. בית מלון, איך אומרים, על הצד החופשי שהתקשרת למלון והזמנת חדרים. סלח לי, אתה אדם ירא שמיים, מה רואים מהחדר של המלון? את הבריכה, את הים. מה אתה רואה שם? חברים, בלובי של המלון. בלובי של המלון, יוצאים מהבריכה, יוצאים מהספר בפעמים בלבוש לא צנוע. אני אומר את זה בעדינות. בעדינות מרבית אני אומר את זה. מה עם החינוך של הילדים? שנה הבאה צריכים להתחיל ללמוד גמרא, להתחיל ללמוד בתלמוד תורה, בבית הספר, פתאום הילד נהיה חמר, לא קולט. לא קולט בגללך, אתה הרסת אותו, הרסת אותו. בטלוויזיה חדרים. עכשיו הוא רוצה להיות בחדר לבד, עם אשתו, כל הכבוד. חדרים, הילדים בחדר נפרד. יש לך שליטה מלאה מה הם רואים? אלא מה? תנתק. בסדר. אני אומר לכם, גם בנסיעה מאורגנת, גם בנסיעה מאורגנת של הציבור הדתי, החרדי וכו' וכו', ליבי נוקפי. האם באמת הם שמו שכחות שלא יראו? הרבה פעמים, וסיפרתי את זה פעם, האבא נוזף בילד, האבא קצת תמה, שהוא משאיר קצת אוכל, הוא נוזף בו, בל תשחית, בל תשחית. הילד חושב שאבא צדיק, הוא משתמש בלשון של הפסוק, בל תשחית. לא להשאיר כלום, אוכל. הוא מסתכל לילד בתיק, רואה שהוא השאיר חצי לחמניה, איפה בל תשחית? כל הכבוד. כשהוא יושב בבית מלון בחדר האוכל ואומר לבן שלו, לך תביא עוד, עוד, לך תביא, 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 והכל נשאר על השולחן, זה לא בל תשחית? אתה משקר את עצמך, אתה מרמה את הילד, הילד קולט שאתה רמאי. הילד רואה שכולך זה מסחרה. אבל אני ראיתי, יש אוניות שנוסעים כל השנה. מה, אתה הולך לבית מלון גם? לא, יש אוניה, נסעתי בזה. באוניה, השם ירחם. יש לו מצלמה, יש לו מצלמה. תדעו לכם, בספינות... הוא אומר,
גם בספינות, באוניות, בספינות הפלגה, אמרו לי, מדובר בכמויות גדולות של חדרים, ופה צריכים לא משגיח אחד, ובקושי שניים. אני, לפעמים שנותן כשרות באולם, עם האולם גדול, יש אולמות של 700-800 איש, מטבחי ענק, בלי שני משגיחים, ואפילו שלושה, אני לא נכנס. שלושה משגיחים, אחד על הפס החם, אחד על המחלקת ירקות, אחד על החיתוכי בשר. אם לא, אתה מרמה את עצמך. השם ירחם, השם ירחם. בכל אופן, בואו נסכם. אדם שרוצה לצאת לחופשה, זה בסדר לצאת לחופשה, שלא יגידו שאנחנו נגד חופשות. זה טוב להתברר, זה צריך לצאת. קובע השם יחליף הוא כוח, אבל לפני שאתה קובע חופשה, חשוב שתברר מה, איפה, מי, תדבר, תשאל. אתה יודע מה, גם שהילדים יראו, אבא מברר לפני שנוסע, ולא, הוא לא נזכר, כשהוא מגיע לחדר האוכל, מחפש את המשגיח. כשהוא מגיע לחדר האוכל פעם ראשונה. טוב. כן. מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בראש חודש. ראש חודש תמוז, בעזרת השם, שיהיו בשורות טובות. השבת פרשת חוקת. אני חושב לעניות דעתי שהניסיון הגדול בדור שלנו זה ניסיון אמונה. אמונה, אנחנו אולי חושבים שזה שייך לחילונים, מה זאת אומרת? אנחנו ברור מאמינים, לא נכון. לדעת ולהאמין מה כל מה שקורה איתנו זה מעת השם. ואין אנחנו יודעים חשבונות שמיים. האם אנחנו מאמינים על כל צעד ושעל, כל מה שקורה לנו במהלך היום, במהלך השנה, במהלך החודש, זה מעת השם. זה יהודי מאמין. יהודי מאמין שהוא יודע שהכל מעת הבורא. אין לו שאלות. אבל אני מתחזק, אבל אני מתפלל. נכון. אבל הקדוש ברוך הוא גם יכול לתת תשובה שלילית. לפעמים אתה תמתין ותראה שזה לטובתך. לפעמים זה לוקח זמן. היום אמרנו ביעלה ויבוא, זוכרנו לטובה. ופוקדנו בו לברכה, והושיענו בו לחיים טובים. מה ביקשנו? טובה, ברכה, חיים טובים. במה אנחנו ממשיכים ואומרים? כי אליך עינינו, כי אל מלך חנון ורחום מטה. מוריי ורבותיי, שמתם לב מה אנחנו אומרים? אנחנו מבקשים שהחודש הזה יהיה לנו טובה, ברכה. זה בתנאי אחד. אם כי אליך עינינו, ריבונו של עולם, אנחנו מרימים את העיניים ואומרים, אנחנו מאמינים בך. אז, כי אל מלך חנון ורחום אתה, אתה רחמן, אתה חנון, כל אחד אתה מבין מה הוא צריך, אבל זה בתנאי אחד, כי אליך עינינו. אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך טובה, ייתן לך ברכה, חיים טובים, כל מה שביקשת ביעלה ויבוא. אבל אנחנו אמרנו, בתנאי, כי אליך עינינו. אתם יודעים מה הכוונה כי אליך עינינו? אתה לא מאשים את השכן ולא תראה את זה אלשין ותראה את זה רימה ותראה את זה עשה לי נזק. לא! אליך עינינו, ריבונו של עולם, זה אתה. אומר הרב חידה, אדם שאשתו מציקה לו, ויש נשים כאלה, זה מת השם. הקדוש ברוך הוא מרמז לך, תשפר את מעשיך. השבוע ביום שני הגעתי בצהריים לביתי בשכונת הר נוף בירושלים. התחילו להתגנב שמועות, ואתם יודעים, השכן פה, שכן שם. יש לנו שכן שהוא חולה, לא עליכם, לא עלינו, סרטן. אברך צעיר, מה זה צעיר? בן 52, חתנו של הרב ישראל מאיר לאו. רבי אריה שוויצר, זכרונו לברכה, הלך לעולמו. ואני מספר את זה, שהדברים יהיו גם לעילוי נשמתו. כאב לב, הכרנו, שכנים. אני מתגורר בקומה למעלה, ואני שומע ילד בוכה.
אני מסתכל מלמעלה ואני רואה את הבן של המנוח מדבר בטלפון. אני אומר לכם את האמת, אני לא כזה, אבל עניין אותי מה הוא מדבר. באיזה בחיות. נראה שהוא דיבר עם משהו כמו דודה או סבתא, אני לא יודע להגיד. והוא צעק ממש, ילד בן 12. בבכי קורע הלב. הוא אומר, אבל התפללנו בכותל. עשינו תפילות בכותל. והיינו בקברים, בקבר רחל, והוא צועק ובוכה ובוכה, והוא לא מפסיק. והוא אומר, אבל אני ילד צעיר, למה שלא יהיה לי אבא? ממש באלה המילים, מה שהאוזן שלי קלטה, ובוכה. ועוד חודש יש לו אח שמתחתן, ואבא לא יהיה בחתונה, ובוכה. לשבת ולבכות איתו, לא יותר מזה. לשבת ולבכות, קורע את הלב, קורע את הלב. מוריי ורבותיי, בדור שלנו, להישאר יהודי מאמין, זה אחד הדברים הקשים, שלא יספרו לכם. גם אם אתה בטוח שאני מאמין, ברגע שנוגעים בך טיפה, ברגע שמדגדגים לך, אתה באמת מאמין, או אתה כולך לא ישן בלילות. אתה כבר פנים של תשעה באב. להיות יהודי מאמין שכל הקורא איתנו מעת הבורא, השבוע התקשרה גברת מאזור המרכז, היא לא מוצאת בן זוג. הרב פנחסי, אני שומע את השיעורים, אני מתחזקת בכשרות, אני כבר מתפללת בלי חשק. זה אסור, איזה חוסר אמונה, אני מבין אותה, זה קשה. היא כביכול אדם מצפה, הנה עשיתי, אז הקדוש ברוך הוא יחזיר לי, אבל זה לא עובד ככה. כי אם היה עובד ככה שאני עושה מתפלל ולומד, הקדוש ברוך הוא נותן לי, אני עושה דברים חלילה אסורים, הקדוש ברוך הוא מכה בי, אז אין בחירה. אז כולם היו עושים רק מעשים טובים. הקדוש ברוך הוא לפעמים ממתין לראות, לבדוק את הבן אדם, אתה איתי או אתה לא איתי. אתה באמת מתחזק? דוד המלך אומר, הצור תמים פעולו ככל דרכיו משפט. אל אמונה ואין עוול, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אומר דוד המלך, תדע לך חס ושלום לפעמים, הנה החברות שלי חילוניות לא מתחזקות, התחתנו, יש להם בתים, יש להם כל טוב, והנה אני שם מתחזקת, כך אני. זה בדיוק ניסיון. קוראים למילה הזאת ניסיון. כולנו בניסיון, כל אחד בדרגה שלו. אנחנו יודעים לשיר, אנחנו מאמינים בני מאמינים. אתם מכירים את השיר? מאמינים בני מאמינים, ואין לנו על מי להישאר. אלא אלא לבינו, אבינו שבשמיים. מוריי ורבותיי, אנחנו מאמינים בני מאמינים, אמיתי? אתה מאמין בלב? אם מגיע ניסיון לבן אדם, אתה עומד בזה? זה קשה, אדם שמצפה לילדים ולא מקבל, אדם שרוצה להתחתן ולא מקבל, אדם שיש לו קשיים בפרנסה, בבריאות. אבל אם אתה עוצר ואומר, סליחה, יש בורא לעולם ואני מאמין שהכל ממנו, איך מגיעים לזה? איך אני מגיע למצב שאני אומר הכל מעת השם יתברך? דבר אחד. נסעת ונתת באמונה. דיברת עם הקדוש ברוך הוא, תדבר איתו. תדבר, לא רק בתפילה, תדבר איתו. מה מעיק עליך? מורי ורבותיי, לפעמים התוצאות לא מגיעים מיד. אבל צריך לדעת, יש בורא ויש מנהיג. ראיתי, השבוע הגיע לידי, אברי חשוב, כתב ספר בשם נקודה למחשבה. הוא מביא שם סיפור שבית החולים רוטשילד בחיפה, הגיע רוטשילד בעצמו לחנוך את בית החולים. הוא מגיע בספינה דרך הנמל בחיפה, והמיקום שלו היה מתגורר באנגליה. רוטשילד, אחרי שקנה את כל הציוד, אבל ברוך השם עדיין לא הגיעו חולים, אבל הוא כבר צריך לצאת, יש לו הפלגה, והוא
חוזר לאונייה והוא צריך להפליג לאנגליה. כשהוא עולה על כבש האונייה הוא מחליק ושובר את הרגל. טיפלו בו בבית החולים והוא היה הראשון בית החולים שהוא הקים, רוטשילד בחיפה. והוא מספר ש... לא יודע, שרוטשילד לבחורת קרא בעיתון שהאונייה באמת טבעה, לא יודע, בסדר. מוריי ורבותיי, אני רוצה לספר משהו שאני הייתי בבית החולים רוטשילד בחיפה, ונזכרתי, ראיתי את המעשה הזה ונזכרתי, אבל לא יודע, בדידי אבא עובדה, אצלי היה המעשה. יהודי אצלנו במבשרת, תראו מה זה לפעמים, איך הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו, על כל צעד ושעל, על כל צעד ושעל, יש מכוון ויש מסובב לבירה. אחד מהתושבים אצלנו ביישוב במבשרת ציון, הושפז בבית החולים רוטשילד בחיפה. בית החולים מיושן, מכילה, אבל בסדר, שנים ישן, אני מדבר איתך לפני 4 שנים. נסעתי עם אחד הגבאים, ביקשתי ממנו, בוא ניסע לבקר את אותו יהודי. ידענו שהוא מאושפז, אבל דבר אחד לא ביררנו, בלילה לא עלינו הוא עבר ניתוח, ובהמלצת הרופאים נתנו לו הרדמה. הוא היה בתרדמת מכוון, אבל מבוקר. הגענו, אשתו, אני זוכר, יוצאת, אומרת לנו, הוא ישן, הוא מורדם. בית החולים הרדימו אותו לאחר ניתוח, שלא נדע, בגלל הכאבים. תחשבו, הגעת לחיפה, פינית את כל, את כל הבוקר, זה שעתיים הלוך, שעתיים חזור, כפרת אבון. אני מסתכל בצד ימין, לידו יש עוד מיטה, היה שם שם. של יהודי כמובן, ואני מסתכל עליו ואני רואה שאותו יהודי שלד עצמות, אבל הוא בהכרה. בהכרה, אתה רואה בן אדם ער. תפסתי את האח בצד, אמרתי לו, תגיד לי מה קורה, הוא אמר לי, זה סופני. אמרתי, אם כבר הגעתי לחיפה, כבר כל הטלטולי דרכים, אני חייב לעשות משהו. פניתי אליו בשם שלו, קראו לו דוד. אני אומר לו, דוד, הוא היה נראה חזות, לא אדם דתי. אתה רוצה לחזור בתשובה? הוא עושה לי עם הראש כן. דוד, אתה מתחרט על מה שהיה? הוא אומר לי עם הראש כן. אמרתי לו, אתה, אני אגיד, אם אתה לא יכול להגיד, רק תחשוב. חטאתי, אביתי, פשעתי, בידוי קצר. אמרתי לו, אני אקרא שמע ישראל, ואתה תשמע, אם אתה יכול למלמל, תמלמל. וכך היה, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. ולמחרת אשתו מתקשרת, שבאמת, ברוך השם, בעלה התעורר מהניתוח, והכל בסדר, כאילו... אם אתם רוצים, אתם יכולים לבוא לבקר. שאלתי לשלומו, ואז אמרתי לגברתי, מה קורה עם זה ששוכב לידו בצד ימין? אמרתי לה את השם, דוד וכו'. היא אומרת לי, בלילה הוא נפטר. אמרתי, מוריי ורבותיי, יש בורא לעולם. נסעתי עד לחיפה. טלטולי דרכים בשביל היהודי הזה, אני לא יודע מה חשבונות שמיים. אמונה בדור שלנו, הרבה פעמים אתה בטוח, טעיתי, איזה טעות עשיתי, אין טעות. יש יד מסובבת, יש מנהיג, יש בורא, הכל מכוון. בפרשת השבוע, ויקחו אליך פרה אדומה, אומר רשי, לפי שהשטן ואומות העולם מונין את ישראל לומר, מה המצווה הזאת ומה טעם יש בה? לפי כך חוקה גזרה היא מלפניי, שימו לב, ואין לך רשות לערער אחריה. לא יערער אדם, אומר המדרש, אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא, אלא יהלך אחריו באמונה תמימה. מוריי ורבותיי, בדור שלנו אחד הדברים הקשים זה אמונה. להאמין שהכל ממנו, לא להתרעם.
ודיברתם אל הסלע בפרשה נקרא ונתן את מימיו. למה הקדוש ברוך הוא רצה שנדבר אל הסלע? אומר האדמור מסוכוטשוב, בזאת רצה הקדוש ברוך הוא ללמדנו, שנזכור בכל עת שמלכותו בכל משלה, והוא הנותן כוח לעשות חיל, וכל הנעשה בזה בעולם איתו והדרה ברווח או בהפסד, אדם מרוויח או מפסיד, הכל מכוחו נעשה. ולכן ציווה לדבר אל הסלע ולא להקותו. למה? משום שבכוחו של הקדוש ברוך הוא לשדד מערכות טבע. כותב רבי נחמן מברסלב, כבודו יגיד לו שייכנס. כותב רבי נחמן מברסלב, תקשיב טוב, האמונה צינור של כל הברכות. מאיפה הוא לוקח את זה? כתוב בפסוק, איש אמונות רב ברכות. אבל על ידי הכפירות שנכנסים למחו, לפעמים אדם חושב במוח, זה פלוני הרס לי, פלוני קלקל לי, פלוני הרה לי, וזה בגללו, ואיזה טעות עשיתי. זה כפירה, זה כפירה. אומר רבי נחמן מברסלב, על ידי הכפירות שנכנסות למוחו, הקליפות נוטלות כל ההשפעות והברכות. זאת אומרת, מגיע לך ברכה, אבל בגלל שחשבת מחשבת כפירה חלילה, אתה מאשים אחרים, אתה מאשים את עצמך. התקשר אליי יהודי מבית שמש שמאזין לנו, והוא אומר לי, הרב, אני מתחזק מהשיעורים, כל הכבוד, וזה, ורצה איזה טובה, בסדר. אבל מה קרה? הבוס שלו רוצה להזיז אותו מהעבודה למקום יותר קשה ולא למקום של איפה שהוא נמצא, והוא יודע שיש לי השפעה עם איזה פלוני שאני מכיר, שאני... וכולו בפחד. ופה אני אומר, ואני יודע שהוא שומע אותנו. עוד הפעם, אם אנחנו מאמינים שהכל מלמעלה, אתה מאמין שהכל מאיתו יתברך, אז מה אתה חושש? בא אליי בחור שבאמת הראש ישיבה אמר לו, לך לחיזוק, במילים אחרות תעזוב את הישיבה, תחפש ישיבה אחרת. ואדם עם זקן וחרדי חזק, לא נשוי. אמרתי לו, תקשיב טוב, תראה את זה מעת השם. הוא אומר לי, מה מעת השם? אמרתי לו, ייתכן מאוד, ואתה במקום האחר, מישהו יכיר אותך ויציע לך שידור. תסתכל על זה כך. אם אדם מסתכל כל דבר באמונה, בעיניים של אמונה, כותב המאירי, לעולם לא יהיה אדם בועט אחר עונשים של הקדוש ברוך הוא, אלא מצדיק עליו את דינו. ויהיה משבח את השם על יושר משפטה, ויהיה דומה בעיניו כמי שמקריב קורבן. מה זאת אומרת? אדם חלילה וחס קרה לו משהו, והוא לא מאשים. הוא מרים את העיניים ואומר, ריבונו של עולם, זה ממך תודה. תודה, אני מקבל את זה. שפוך חמתך על מי? על אלה שלא ידעוך. מה זה לא ידעוך? לא ידעוך יכול להיות שהוא עם זקן ופאול וכובע וחליפה, והוא לא ידעוך, כן. מה, האמת? כן, יכול להיות. יכול להיות, גם אנחנו, לפעמים אנחנו נופלים בכפירה. הנה, פלוני, אלמוני, לא! זה בורא עולם, זה לא אף אחד אחר, אל תאשים אף אחד אחר. השבוע בהלוויה שסיפרתי לכם, ילד בגיל 4, הבן הקטן של המנוח עם חולצה קרועה. ילד בגיל 4. והוא אומר, התגדל והתקדש שמר הבא. יכול להיות שהוא לא הבין. אתם יודעים מה המשמעות? שבזמן הכי קשה שלא נדע, הכי קשה של הבן אדם, שאחד משיבת קרוביו נפטרים, הוא אומר, התגדל והתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. אני מאמין בך, בורא עולם. הרב אוהב ציון הביא פה, שמעתי את האדמו"ר מקוצק, פרה אדומה ידוע שאנחנו קוראים השבת, שיער שחור אחד, שערה אחת, זה כשר. שתי שערות זה לא טוב. אבל באמונה צריך להיות תמים, תהיה עם השם אלוקיך. תמימות אפילו לא שערה אחת. זה קשה. חברים, זה קשה. וכמו שאמרתי, אדם יכול לזכות לאמונה על ידי, ואני מדבר לעצמי, אם אנחנו מדברים עם בורא עולם, אם אנחנו נושאים ונותנים בדבר... איתו, היום בבוקר יצא לי לשמוע רב אחד, הוא חשב שלא שומעים אותו, ואני שמעתי איך הוא מדבר עם בורא עולם. הוא יושב במרפסת, הוא התפלל בנץ,
אני התפלתי אחריו, אני הייתי יושב במרפסת, אומר תודה, בתודה, תודה, ואומר מזמור לתודה, איך נהניתי? איך נהניתי? זאת אומרת, נסעת ונתת, תדבר, אתה תגיע לאמונה. אני רוצה להקריא לכם מכתב שכותב האדמו"ר מקומרנה, ולעניות דעתי זה מכתב חזק מאוד. הוא כותב, אף על פי שרואה כמה הרחקות וכמה הסתרות, וכמה איסורין ודוחק וחלישות הדת יסובבו אותו, יחזק עצמו ויאמץ לבבו וידע שאין מציאות בלתי השם יתברך. ואז הוא כותב, תאמינו לי אחי, אחרי כל הרדיפות וחלישות הדת שעדו עליי, ניצול שואה, אם לא ידיעה זו שבכל תנועה שבעולם נמצא כביכול הקדוש ברוך הוא, והשגחתו התברך היא על כל פרט ופרט, כבר מימים רבים הייתי עובד מן העולם, ממה שעברו עליי מהדוחק והעוני, הצער והגלות. אך השם התברך עוזר לי שאני לא מרגיש בזה, כי הנני יודע שבכל תנועה ותנועה הקדוש ברוך הוא מחיה אותי. זאת אומרת, אדם שחי, כותב האדמו"ר מקומרנה, חי אמונה, זה מחזק אותו, זה מה שנותן לו את הכוח להמשיך. כבר היה איזה חוקר שאומר, יהודים מאמינים אחוזי התקפי לב הרבה פחות, כי הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא מאמין שהכל מאיתו, ואנחנו הוא לא לוקח לעצמו אישית איזה טעות וחבל ואיך נפלתי ואיך עשיתי, לא! זה כפירה, אסור! זה בורא עולם, זה הקדוש ברוך הוא, זה אנחנו כלום. אספר לכם סיפור אישי קטן. יש לי את ה... ברוך הבא כבוד הרב. יש לנו את ה... יש לי איזה מדרגות לגג, והזמנו סורג. סורג לא רגילים, סורג סגור כזה, לא משנה איזה אחד ערבי, ישמעאלי עשה את זה. אבל אחרי שהוא הלך וסיים את העבודה וקיבל את הכסף, התברר לי שהוא התקין את הסורג הפוך. זאת אומרת, זה לא נראה מי שלא מתבונן. הבליטות כלפי פנים והחלק היפה כלפי חוץ. כפרת עוון. אשתי אומרת לי, מה יהיה, הוא לא יפרק, כפרת עוונות, מעט השם. מעט השם, מה, את יודעת מה? אני יורד במדרגות שם, ובקיצור, אוטוטו מתגלגל כל המדרגות. מה תפס אותי? הבליטה של הברזל שהוא שם אותו הפוך. אז תגיד, ירדתי, אמרתי לאשתי, תגידי, לא הכל מעט השם. את לא רואה את בורא עולם? רואים אותו בחוש, אבל רק תפקח את העיניים. בהחלט, בהחלט. אני, כן. לא שומעים אותך, אז אנחנו נדבר אחר כך. אני רק רוצה לומר עוד מילה אחת, ובזה אני מסיים. הרב נמצא פה, אני, כפי שהבטחתי ואמרתי, ואמרתי כבר את זה, ונמצא פה בחוץ דוד דללי מהבשר, ואני אומר שוב, כל הקשרות, הבשר שלו חלק, מהדרין מן המהדרין, הוא מביא של אתרה והכל בסדר, כבר קנו ממנו וקונים ממנו רבנים גדולים בתורה ובעירה, ואפשר לקנות ממנו ירי שמיים, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא ייתן לו אריכות ימים ושנים, אמן. יהי רצון שיהיה לכולנו חודש טוב, אורך ימים ושנות חיים, אמן.